שלום לכולם. אני פתחתי ערוץ חדש, כמו שאתם רואים. איתי כאן אור. היי, אור, תגיד זה שלום. ערוץ משותף שלנו. כן, ערוץ משותף, ומקווה שתהנו בכל הסרטונים. עכשיו אנחנו משחקים סקיירוס, אז בואו נחזור נתחיל. אליכם אז עזרנו צופים, ומקווה שתהנו במשחק הזה. יאללה. יאללה, קח את הטבעות. איפה הם? איפה התיבות? אני לא יודע. תראה לי צריך לחצוב גם למטה. הנה. סתם, הנה. וואי. כמה דברים. כן, איפה אתה? חכה. יש עוד תיבות פה? אתה בא? לא, אין. יש פה טבעה. איפה? מקדימה, קדימה. מה? והכי קדימה. כן, אני התחלתי עם הכי קדימה. אבל איפה יש את התיבה הראשונה? תחזור. אין פה. נחזור אליכם. אז עזרנו, פשוט התקשרו לחבר שלי, אז בואו נשאיר. איפה אתה? אני הגעתי אליך. חכה. אני למטה פה. חכה, אני עולה. הנה אני למטה. בוא. מאיפה הגעת? מה? מאיפה הגעת? יאללה, בוא נמצא. אני אגיד לך אם יש מישהו מאחוריך. יואו, מה יש שם? עזוב. אני לוקח את מה שאני צריך. יואו. אני שם שם את מה שאני לא צריך ולוקח את מה שאני צריך. יש. יש שם מלא נדירים. יש לנו שיקוי זריזות. גם לי. וואי, זה יש פה מישהו. שמור עליי. זהר. כן. מה יותר שווה, אבטיח או אפל? אפל. אז תגיד. אבל יש לי 22 אבטיחים מול 7 תפוחים. לא, 14 תפוחים. שקט יותר לא.
וצריך פני נוצף. יואו. יש לי וואחד שיפור. איפה אתה? חכה. יש לי פה וואחד שיפור. אוי אוי. אני משתמש בבקבוק XP. השתמשתי. זה אתה. יש לי אפילו חץ וקשת מקושפת. וואי, זר. רעל. אני יכול קודם אפל. אני יכול את החרב שלך. תן לי גולדן אפל, מהר. קח. השארתי שיקוי זרזות שלך? זר. איך הוא בלבה? אני באה עליו גם עם חץ וקשת. יש. קח. בוא. מכנסי זהב. אני לא חייב, יש לי יותר טוב. קח. יש לי יותר טוב. אז תקשיב. אתה יכול להביא לי מגנוי דיימונד? אין לי. טוב, בוא. קח, תני נוצף. כן, טובי. הבאתי לך 3, ועכשיו נשאר לי 3. יש. עוד תיבות. בוא, יש פה כמה דברים בשבילך. אני הולך להרוג שם מישהו. מי זרק עליי שיקוי? לא אני. חייב דיימונד. איזה יופי. בול בזמן. וזה ל-TNT. צריך TNT. זה חצים. יש פה מלא. יאללה, בוא. אני מקבל דברים מה זה נחמדים. איפה הגרזן שלי? הנה הוא. איפה אתה? איפה אתה? כמה תיבות. וואו. בוא. מלא תיבות יש פה. איפה אתה? בוא, אני בא למעלה פה. וואי, בוא. שיקויים גם. ממש דברים נחמדים. נוצף. לא. מתתי. וואי, יש לי חצי לב. יאללה, קדימה, בוא. חצי לב. קח גולדן אפל, בוא למעלה. אני מוצא פה דברים ממש נחמדים.
זה שיקוי התחדשות? מלא לך חיים. סבבה. זה אני מולך. חכה אז. יש לי מלא דברים לשים. נו, אז אבל בלי זה. תקשיב, בלי להסתתר או משהו. ישר נתחיל. כן, 3. 4. שנייה. נו עכשיו, 3, 4. אין לי חיים. גם לי אין כזה הרבה. לאגים. ניצחתי. זה לא פייר, היה לי לאג. טוב, נו, בסדר. טוב, אז חברים, תודה שצפיתם בערוץ שלי. ויאללה ביי. אור תגיד ביי. ביי.